כך נראו הבוקר התאומות בנות השנה מהדרום, מחייכות ומפטפטות זו עם זו. לכאורה אין שום סימן שהן חלק מהיסטוריה ישראלית וגם עולמית מרגשת מאוד. המראה היה מדהים, היה מרגש. אני חושב שנשארה עין יבשה במחלקה באותו הזמן. הן הגיבו, הן נגעו זו בזו, ליטפו את הפנים זו של זו, ונרדמו בשלווה זו ליד זו. בפעם הראשונה בישראל ואחת הבודדות המוכרות בעולם הופרדו תאומות סיאמיות. החיבור הרגשי עם הבנות, החיבור עם ההורים, השיחות הרבות שקיימנו עם כלל הצוותים הסתיימו ונתתי לעצמי לנשום, ולכן אתם רואים אותי כרגע קצת אולי באמת מרוקן, אבל מבפנים אני מלא באושר. גם בקרב תאומים מחוברים, תופעה נדירה בפני עצמה, זהו הסוג הנדיר ביותר בעולם. האחיות היו מחוברות בראשן ומהצעירות ביותר שהופרדו. האתגרים בניתוח כמובן רבים, בראשם הספרות דלה, אין מאמרים על טיפול בתינוקות כאלה גם לאחר הניתוח, והמומחה היחיד בתחום מת מקורונה. ההבנה של החלק הזה של אספקת הדם למוח וניקוז הדם מהמוח זה החלק הקריטי של הניתוח הזה, מכיוון שבמהלך הניתוח, בהפרדה שלהם, אתה יכול ליצור באמת פגיעה באחת מהמוחות. הניתוח נעשה ביום חמישי וערך כ-11 שעות אחרי הכנה של חודשים רבים. במהלכם הובאו התאומות לטיפולים שבהם הוכנסו לראשים בלוני נוזל. הם נופחו כדי להרחיב את הרקמה וליצור רקמה נוספת, שבה השתמשו כדי לסגור את הפתח בנוסף לשתל עצמות סינתטי. אנחנו צריכים לזכור שבשבילנו זה אתגר וכולי, אבל שתי החמודות האלה הצטרכו לחיות עם עצמן ב-90, 100, 120 שנה הקרובות. בהליך השתתפו 50 אנשי צוות ממחלקות רבות בסיוע שני מומחים מחוץ לארץ. It has gone extremely well. I'm delighted how well the whole team's done. והיום זכינו לתמונה המרגשת הזאת. בפעם הראשונה אחרי שנה, האחיות יכלו להביט זו על זו. השיפור הולך ומתקדם. הן נמצאות במקום הרבה הרבה יותר טוב מאשר הן היו בו. הן עדיין לא יצאו מכלל סכנה, הם עדיין בטיפול נמרץ. אביהן של התינוקות שעדיין מאושפזות סירב להתראיין, המשפחה מבקשת לשמור על פרטיותה. לבנותיו מצפה עכשיו תהליך שיקום ופיזיותרפיה, הן יצטרכו ללמוד להזיז את הראש ואת הצוואר, אבל לפניהן, וזו התקווה הגדולה, שנים רבות של חיים בריאים. עוד מעט ראש השנה, ומבחינתי מבצע ראשי השנה, ראשי השנה ותאומות מחוברות, נסתיים בהצלחה.